מה קשור הקורונה לכל הפרויקט הזה? אנחנו רוצים לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. הרי הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. הקדוש ברוך הוא לא הביא סתם מחלה כזאת. זאת מחלה שמטלטלת את כל העולם. עם ישראל זה מה שנקרא, זה הפיניש. זה הסיומת. העולם כולו כמרקחה. אין עולם. העולם מושבת. אין טיסות, אין מכוניות, אין שום דבר. מפטרים אנשים מהימין והשמאל. שמעתי יצא הוראה עכשיו, אין בתי ספר. ממחר, מיום ראשון, אין בתי ספר יותר. כולם בבית. ברוך השם, אני לא יודע אם ימותו מהקורונה או משיגעון. אני לא יודע מה ימותו קודם. לא יודע ממה ימותו קודם. טוב, זה ההוראה. שאלו רופאים, פסיכיאטרים, החליטו, יעשו כל אחד מה שהוא רוצה ומה שראו. רבותיי, החופץ חיים זכותו תגן עלינו. בא אליו יהודי מסין ואמר לו, אל תשאל מה קרה. פרץ סכר בסין, אל תשאל מה קרה. אמר לו, מה אתה אומר? מה קרה? סין. ומה קרה? תשטף על זה ואל תשאל, נשטפו ומתו אלפים. מה זה נוגע אלינו? מה הסיפור שלנו? זה מה הסיפור שלנו. אומר הנובי, כך אמר לו החופץ חיים, אם אתה רואה מישהו עומד בשוק המרכזי בוורשה, מדבר יידיש. למי הוא מדבר? עומד יהודי בוורשה, מדבר יידיש. למי הוא מדבר? לפולנים? מדבר למי? ליהודים, היהודים מביאים יידיש. אמר לו החופץ חיים, אם הקדוש ברוך הוא הביא דבר כזה בסין, הסינים לא מבינים. הסינים מבינים, קורונה, ברונה, מה אכפת להם? שום דבר, מה אכפת? אכפת כי הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, אנחנו מבינים את השפה. אך תראי אותי, תקחי מוסר, הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, אנחנו צריכים להבין מה זה. רבותיי, כתוב בחז"ל בתוספתא, בתוספתא בסכת תענית סוף פרק ב' אומרת התוספתא, עתיד הקדוש ברוך הוא להביא מבול, יש מבול כזה ומבול כזה, והוא לא יביא מבול, אבל את המבול הוא לא מביא, ואנשים הולכים למבול, והמבול עליהם, ויש יחיד שכן מבול, רשימה שלמה של מבול. מסיים התוספתא, אומר רבי יוסי, מבול של מים אינו מביא, אבל מבול של דבר לאוידי כוכבים למות המשיח מביא. הקדוש ברוך הוא עתיד להביא מבול של דבר לימות המשיח, כך הוא אומר. הוא מביא פסוק בספר זכריה, ויקח את מקלי את נועם. אומר הנובי, אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא לימות המשיח מביא דבר על העולם. זה מה שכתוב. הוא לא מביא דבר על ישראל. ישראל יהיו חולים ולא ימותו. לא ימותו. למה? כי הדבר הזה מיועד לאומות העולם. זה הדבר לאומות העולם. המטרה של זה כדי להכין אותנו לביאת משיח. הקדוש ברוך הוא אומר, רבותיי, אני עומד להגיע. קורונה זה בגימטריה, משיח בא, זה הגימטריה שלו. הולכים להביא לנו את ימות המשיח. השבת פרשת פורו. פרשת פרה, למה קוראים אותה? להכין אותנו, לטהר אותנו באפר פורו, לקראת בואו של משיח צדקנו. עכשיו זה קורה. רבותיי, בשביל מה זה קורה? פוגעים בכתר של הקדוש ברוך הוא. אומות העולם לא יודעים מי זה הקדוש ברוך הוא. תגיד לסינים יש קדוש ברוך הוא, לא יודע. הוא יודע צ'אקו מקופינג וצ'יקו מקופינג, זה מה שהוא יודע. זה הוא יודע, לא יודע שום דבר. טריליארד סינים, לא יודע כמה הם. כחול אשר על שפת הים. לא יודעים כלום. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. המלכות האחרונה נקראת מלכות אדום. היא תחזיר את הכתר למלך המשיח, כך כתוב. ולמה כתוב בחז"ל? את הגמל זה בבל, את השפן זה מדי, את הארנבת זה יוון, ואת החזיר זה אדום. שואל המדרש, ולמה לחזיר יש פסוק בפני עצמו? שואל המדרש, למה החזיר מופיע בפסוק בפני עצמו? מה התשובה? אומרים חז"ל, כי עתיד להחזיר את הכתר למלך המשיח. הנה עכשיו מלכות אדום הולכים להחזיר את הכתר למלך המשיח. רבותיי, מה תפקידנו? הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, רבותיי. הקורונה נועדה לחשבון נפש, היא לא נועדה לשום דבר אחר. אני לא אגיד לכם זה או זה, אחד יגיד לך לשון הרע, לכן צריך לשים מסכות על הפה. אחד יגיד לך בגלל זה, כל אחד יגיד לך משהו אחר. כל אחד יודע מה צריך לתקן. דבר אחד אנחנו יודעים. הקדוש ברוך הוא רוצה שנדע שיש קדוש ברוך הוא. ואם כל הכוחות מגיעים לירח ומגיעים להונולולו ויש אמצעי ראייה וצפייה ועשייה, אומר הקדוש ברוך הוא, הקליינה ג'וק, כזה ג'וק קטן, אני מביא אותו לעולם בחפצ'י אחד, אוטובוס שלם נדבק, מטוס אחד נוסעים 300 איש, אחד קורונה, כולם נושמים בטיסה, כל ה-300 איש נוסעים 12 שעות עד להונולולו, חוזרים בחזרה, כולם עם החיידק הזה, נפלא ביותר. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? רבותיי, אני נמצא פה, אני פה, תסתכלו בעננים, תסתכלו בענפים, אני אתן לכם את האות, אני מגיע,
תדעו שאני קיים. הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, מכין את הלבבות. הקדוש ברוך הוא רוצה שנתקרב אליו, שנדע שהוא מלך. מה זה קרונה? מה זה קרון? מה זה המחלה הזו? קרון בספרדית זה כתר. גם הצורה שלו נראה כמו כתר. מי שראה את התמונה של המעבדות שלו. רוצים להחזיר בחזרה את הכתר לימות המשיח. משיח הולך לבוא, אין ספק בזה שהוא יבוא. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? יותר אמונה, שנתפלל יותר טוב, שנבקש יותר טוב. רבותיי, אני רוצה להביא דבר אחד. רבי משה בן מכיר, בסדר היום, כותב רבי משה בן מכיר, אדם שאומר ברכת אשר יצר בכוונה, אומר רבי משה בן מכיר, מובטח לו שלא יחלה. מובטח לו. הבטחה של בן משה בן מכיר, סדר היום. בואו נעשה חשבון נפש, איך אנחנו אומרים אשר יצר. איך הברכה הזאת שמדברת על האיברים שהקדוש ברוך הוא ברא באדם. אומרים אותה בכוונה, אומרים אותה עם כל ההודעה לקדוש ברוך הוא. הכל יצא בשלום. אנחנו מבינים מה זה? אומרים את הברכה הזאת חצי תפילת הדרך. נותנים ידיים יד השירותים, מגיעים לסלון, אתה אומר, ואתה אומר, לעשות. ואשתך שואלת מה לעשות. היא לא יודעת על מה אתה מדבר איתה. תעמוד על מקום אחד, תגיד אשר יצר כמו שצריך. אשר יצר זה לא תפילת הדרך. יהודי גדול, שאימו נפטרה לפני חודש, הוציא עכשיו אשר יצר עם ביורים נפלאים על אשר יצר, שאני חושב שאין שם שום אזכור של שם השם, שאפשר בקלות לקחת אותו בכיס, אין בזה שום בעיה לקחת אותו בכיס, אני חושב ככה. הוציא את זה לנשמת אמא שלו, עליה שלום, שנפטרה לפני חודש, מרתילי בת אסתר. מי שרוצה, הבאתי פה חבילה מאותו אשר יצר, שיצר רק עכשיו. כל אחד יתחזק באמירת אשר יצר, ובוודאי שבאמירת אשר יצר, שנאמר אותו, יזכנו הקדוש ברוך הוא, שהמגפה הזאת תיעצר מעלינו, נשוב בתשובה שלמה לבורא יתברך, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.